עם מצד בני הקיבוץ. פתחנו כזכור עם הגרעינים. אור מלא בבקשה. יעלו ויבואו לבמה כל בני הקיבוץ, מקטן ועד גדול. נתחיל באופרים שהחזיקו מעמד, אנחנו מקווים, ועדיין לא הלכו לישון. אחריהם ילדי בית הספר, ילדי המוסד החינוכי, ילדי המוסד שעדיין כאן, בנינו שבצבא עדס וזקד, ובנינו חברינו בקבוצת נחשולים, חבצלת, עומר, דקל, סנונית, גחלת ואופרים. בני הקיבוץ מתבקשים להצטרף.